שלום בישוף. איזו חפתה, איזו שמחה. תודה רבה לך שאתה הסכמת שניכנס. למה לא הסכמת? הייתם כבר למטה? היינו למטה. ולמעלה? ואנחנו עכשיו נלך למעלה, זה בסדר? טוב. הפטריארך לא נמצא למעלה. אפשר להיכנס? אפשר להיכנס. כרגע חזרנו מביקור אצל הארמנים. לפני שגיש החג, המולד של הארמנים. וחזרנו הפטריארך הלך הביתה לפני שהיינו גם בוואדי קלט. כל הלילה. ראיתי ששכחת לדבר לארט קוסטנטינוס, אבל אני אדבר. אמרת על מה שקורה, כן. אני גם רוצה לבקש, אני שכחתי לבקש אם אפשר את הספר באנגלית, אמרו לי שיש עכשיו ספר באנגלית. על מה? על יוהנס, הקדוש לא, זה יחיה, אנחנו בתהליך לקנוניזציה. לא, אבל כתבו עליו, הוא כתב עליו משהו, אף קוסטנטינוס כתב עליו משהו באנגלית? יש ספר ביוונית שהוא כתב, אני לא יודע אם תורגם, יכול להיות קצת יותר מעודכנת ממני. למה לא? אני אשאל אותו. כן, בסדר. אני אשאל אותו, כן. אז כל אלה זה מורי דרך. גם אני. או, שלומך, לא ראיתי, סליחה, לא הסתכלתי, כן, ארדן, כן, כן. גם דוקטור אנסטסיה פשמן, שמלמדת אותנו אומנות גם ביזנטית. נעים לנו מאוד, שמחים שמעריכים שמבקרים אצלנו. תמיד, אם יש משהו, תגידו לנו, אפשר לתרום במה שאתם עושים. אנחנו מאוד מאוד גדולים. איך הייתה הליטורגיה בוודיקה? חיה טוב, חיה טוב. עד איזה שעה הייתה? גמרנו ב-4 וחצי בבוקר, כן. הייתה שירה טובה, היו נזירים, נזירות, צליינים, שרנו ביוונית, בערבית, ברומנית, ברוסית. לפני שהיו חיה כחל... כן, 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 כן. אני לא יודע מתי חייתי שם. אב קוסטנטינוס עשה סיפוצים טובים למנזר. טובים מאוד, כן, כן. הוא סיפצר את המנזר, כן, כן. זה יפה. יפה, תודה לאל. אנחנו ממש אסירי תודה על כל היחס שלכם וזה שאתם שומרים את ירושלים ואת הספרת על הספרייה.